נכון שיש תמיד תחרות בין החמאס לבין הפתח. הם היו עושים את זה גם בפיגועי התאבדות שהם הפיקו. הם ספרו גולגלות וכל אחד התפאר בכמה יותר יהודים הוא הרג. והתסכול שגם החמאס מנסה לתעל לעברנו במקום שיתנפץ לעברו, אלה אותם סממנים שראינו גם באינתיפאדה הראשונה. אנחנו רואים ששתי ישויות שאין קשר ביניהן מבחינה טריטוריאלית, אף פעם לא היה קשר ביניהן מבחינה טריטוריאלית, יחד עם זה הם מאוחדים ברצון לפגוע בנו כמה שיותר. חמאס עושה את זה באופן יותר גלוי, ואבו מאזן גם לאחרונה כשהוריד את חליפת הפוליטיקלי קורקט עם הכללות העסיסיות שהוא משמיע לעבר טראמפ ולעברנו, אני חושבת שזה גם פרצופו נחשף. כן.